תצטלם. כן, שתי האורחים שלנו מאחורה. לא, לא. אוי! לא, לא, שלום, ברוכים הבאים. לתוכנית של... יש לנו את האורח שלנו היום. שלום, שלום, ברוכים הבאים לתוכנית של GPS. לא, קיצור. איפה אותם מעריצים שאמרו, יש רק אורח אחד, למה חשבתם ככה? אנחנו אף פעם לא אמרנו שלא צריך להביא עוד אורח או משהו כזה, וכן, אז התחלנו את דור מהפרק הראשון והבאנו עוד אחד פסיכי איתו, אביב. וזהו. אז בואו נקבל אותם. אז מה אתה אומר כל הזמן? תגיד לי, מה זה? אוקיי. מה זה צירי פחד? צירי פחד זה צו ברוסית. מה אתה רוצה, אביב? אבל בשביל לנסוע אני צריך לבחור יד. אני צריך לבחור יד בשביל לנסוע, נכון? סגבר, סגבר. בוא נבחר יד. אביב, בחר מספר מ1 עד 2. וואי, רחוב, מה זה? מה זה מקבל בריאות? פשוט ככה, ארדלטון. ארדלטון? הגדרת טוב. יואו, אנחנו לא מעודכנים במה טוב, בואו, תקשיבו. אוקיי, אנחנו נוסעים למקום שנקרא הרדלטון. רחוק לנו, קרוב לנו? אנחנו במרחק 33 קילומטר מפה. בוא'נה, אתם 2. טובים, אנחנו... טובים... כן, אני חייב... למה זה נשאר? כי אתה במקרה פה. אחרי שהגדלנו את היד הנחמד ההוא, הבנתי משהו. ביד פה רשום לי רק את שם הרחוב. עכשיו אני אגיד לכם את האמת, אני לא זוכר לאיזה עיר אנחנו נוסעים. אז אנחנו נוסעים לרחוב שנקרא ארדלטון, ואני לא יודע מה העיר. רק את השם של הרחוב? רק את השם של הרחוב. וואלה, סבבה. 33 קילומטר מכאן. וואלה, אם זה בראשון אני מאוד יחסר. 33 קילומטר בראשון? אולי זה, אתה יודע, מה... זה צבי פרט? כן, כן. צבי פרט. אני כבר יצא, תודה. בוא'נה, היום ביקשתי מאביב שיביא לי אדוויל ונועה, אחות של אייל, האורחת מהפרק השני, ביקשה מאביב שיביא לה אדוויל גם. הוא הלך, חזר, הביא לנועה אדוויל ועוד אמר, קחי, נועה. כאילו אני איזה כבש. יובל לא יכול לצפות שאחרי שאני מגיע ואנחנו מתווכחים בקללות ואמא של זה ואבא של זה כמו תמיד, כאילו ברגיל אני בא עם זה, אבל אחרי זה הוא מבקש אדוויל והוא אומר לי את זה בנימוס, יענו לצאת חברים, כאילו זה אביב אמא שלך זונה ובבקשה תביא לי אדוויל, אבל בגדול זה לא עובד. אז כדי להראות לו עד כמה אני פגוע מהיחס המזלזל שלו בוויכוח שלנו, הבאתי לנועה ואמרתי לו, קחי נועה. וואלה אביב, אני לא מקשיב לך. המצלמה כן. דור, שאל אותי מי לעזאזל ינעל את הדלת. מה? שאל אותי מי לעזאזל ינעל את הדלת. יואו. רגע, מי לעזאזל ינעל את הדלת? ינעל אביב. וואלה, המשחקים היו שלך בזמן האחרון, אחי. נו, מה תספרו? מה נספר? מה, זה בעייתי כרגע? בעייתי כרגע. לא, בלי לחץ. זה היינו קצת בשכל. שומע דור? שומע. יובל משהו מציג לי. נראה לי שהיה לו יום הולדת 17 או 18, או לאבי. קנינו לו מתנה ליום הולדת 18, הבאנו מתנות פגרות באותה שנה. ממש פגרות, אבי והלכנו עם זה רחוק, מה זה רחוק? אמרנו יאללה. אז אנחנו נפגשנו בבית של אביב. וואלה, היה שם את 50. פעם הראשונה שזה יוצא לאור, נקודת מבטו של אבי במתנה של גיל 18. החוויה האישית של אבי. קיצר, אז כמו שדור מסביר, אז היה לי בית ריק, בדיוק כזה, אומרים שנסעו, לא יודע מה, היה לי בדיוק כמו 18, עשו לי
היה שם הרבה אנשים, כל אנשים ששתויים מהתחת, הביאו אותי באמצע בלאגן, התרחשויות, מוזיקה, אנשים שיכורים וכאלה. הביאו אותי לאמצע, אמרו לי, מי בושר? אז התיישבתי באמצע הסלון, ואני ממש מצלילים, מתחילים לשבת, לארגן כיסאות, ככה, יענו צופים, ונהייתי מעניין. ובא, איזה נראה לי. אז שם לי פרסן העיניים. ישבתי. לא חשוב, מחשיב, קיצר. יושב, שיקור, לא רואה. מתחיל לשמוע שהצעקות מסביב, מתחילות להתגבר. טוב, מתחיל להגביר מוזיקה משמונה כזאת, כולם צוחקים, לא יודע מה קורה, מחזיקים לי את הזה מאחורה. בשלב כלשהו, אני מרגיש פשוט, וואלה, לא אשקר לכם, אגודל בפה, אגודל, וואלה, לא מתאים לשבת, לא יודע איפה קורה, מה הולך, פתאום אגודל. השמן! אז אני מרגיש את האגודל בפה, ואני פתאום מבין, וואלה אביב, זה לא אגודל של אישה. ובאותו רגע, וואלה, חשבתי ואני חושב לעצמי, אביב, היום הולדת שלך כאילו בזמנים אלו ומתנה לא קיבלת. האם ייתכן שמה שקרה עשו את זה? אני מוריד את העיניים וניצב בפניי, חשפן, במלוא הדרום, בתחתונים, הוא פשוט עט מעליי ועושה את השטויות שלו עליי, ואני יושב, אנשים נקראים עליי מצחוק ואני צוחק, מה, אני לא אצחק, וואלה מצחיק, מגיע רצח, אבל מצחיק. קיצר, אז הוא מתחיל והוא קצת נוגע, והוא פה והוא שם, ולא נעים לי ולא כיף לי, אבל אתה מאוד שמח להרבה מאוד אנשים. אני עד היום מתכנן רציחות של אחדים מהם, חלקם יושבים פה באוטו. מה אתה מניאק? מסתבר לפי שלטים שאנחנו בתוך עיר שנקראת מכבים רעות. ועכשיו באמת נזכרתי בזה. וואי, רחוב, מה זה? מה זה מכבים רעות? הייתי פה בצבא במוצא. עוד 3 דקות אנחנו שם. נראה לי. טוב. אתם מתרגשים אתם? אני רוצה שיאמר שקר פה רצח, ויאל אמר לי, אל תביא ג'קט, עליי לא יהיה לך גל. יואו, אנחנו עוד איזה 130 מטר מגיעים ליעד. הנה. טוב, מה, נכנס לרחוב? אף פעם לא היה לנו רחוב עם מספר. הנה, הרחוב חשוך. אחי, הגעתי ליעד כבר. כאילו, הגענו ליעד, אבל לא שמנו לב שהגענו אליו, זה היה בנסיעה. מה? אביב, מה אתה מציג את היעד? איזה חמוד. הגענו ליעד. תקשיב, יובל אוכל לנו סרטים, כי אנחנו באמצע שכונה ישנה. איך שאני אוכל סרטים? זה מקום הכי סרטים. אז בוא נתרחק קצת. זה מה שאני אומר. אז בחרנו לבלות את הבילוי שלנו במכבים רעות בתחנת אוטובוס. אז אנחנו בתחנת אוטובוס כולנו. זה טוב שדור הביא את האוטו עד לפה. דור יצא דור. מה לא תצא מהאוטו? תצטרף לחבורה. לא תבוא. לא תכבד את האוטו. וואלה אייל, הגענו, נסענו, נלחמנו והתגלגלנו למכבים רעות. היה לנו 2 אורחים נורא מגוונים, איך אומרים, שהם כמו פלוס ומינוס. ברחוב ארדלטון במכבים רעות. למרות שאם לתת דברים איתכם, עכשיו אנחנו יושבים ליד רחוב ורדה. קיצר, מה הנקודה, יובל? וואלה, גם פה סבבה נראה לי, לא? וואלה, גם פה סבבה. גם פה סבבה. וואלה, גם פה סבבה. וואלה, גם פה סבבה. טוב, נו, הבנתי כל הפרק הזה שאין לי בכלל משהו לדחוף אחרי הכתוביות, אז פשוט הוא עצלום פירות. היא לא לכיוון שלו בכלל. לא רואים שמיים. זה סתם נראה כאילו לא נוח. די, בסדר, הבנו.